הרבה ילדים, אולי אפילו רוב הילדים, כשהם הולכים לגן בעיקר בפעם הראשונה, חולים. למה? רוב האנשים חושבים שמחלות באות כי הילדים נחשפים לחיידקים ווירוסים שונים בגן, שאותם חיידקים ווירוסים לא היו בבית. זה לא כל כך נכון. הבעיה היא שאצל רוב הילדים, כשהם הולכים לגן בפעם הראשונה, זה סוג של טראומה. הפרידה מהבית, הצורך להסתגל למסגרת חדשה ולפעמים לא מוכרת ומלחיצה, חוסר תשומת לב כמו שהם רגילים מהאימא. כל המצב הזה גורם לאיזושהי בעיה של פחדים, של תחושת נטישה, ובסופו של דבר מערכת החיסון נחלשת. הסיבה שאנחנו חולים כתוצאה מחשיפה לחיידקים ונגיפים היא לא בגלל החיידקים ונגיפים. אנחנו מוקפים כל הזמן בחיידקים ונגיפים, אלא הבעיה היא איזושהי חולשה במערכת החיסון. אותו ילד יכול להיות בגן עם אותם חיידקים ונגיפים ולא להיות חולה. כשמערכת החיסון נחלשת, אז אותם חיידקים ווירוסים למיניהם בגן עושים מחלות.